טוב, שלום לכולם. אני אציג בעיקר כמה שקפים מעניינים מבחינה גרפית, בעיקר הרבה צבעים, הרבה קווים ונקודות. מבחינת אג'נדת המחקר שטל הציגה, אני חושב שמעט מאוד תשובות יש לנו לשאלות המעניינות האלה. רוב הדברים, אני חושב שעדיין הם מהווים איזשהו מצע למחקר עתידי. חלק מהסיבה לכך שאין לנו הרבה תשובות זה שעד עכשיו לא היו הרבה חרדים אקדמיים. אז מהבחינה הזאת חסרים נתונים ואין לנו מספיק טווח זמן שבו יש מדגם גדול של חרדים אקדמיים שאפשר לבחון את ההשפעות של האקדמיה ואפשר לבחון מה קרה לאחר מכן לאור שנים. אנחנו מנסים לעשות את זה ואחרים מנסים לעשות את זה. יכול להיות שעוד כמה שנים תהיה לנו תשובות, אבל כרגע זה בעיקר שאלות ומגמות ואיזה שהן קורלציות. אז אני אציג לכם כמה נתונים מרכזיים ומשם אולי אני אמשיך קצת עם ספקולציות. אפשר להבין? אוקיי, בואו נתחיל עם התרשים הראשון. מה שאתם רואים פה זה שיעורי התעסוקה של גברים יהודים, גברים חרדים וגברים לא חרדים, וגברים אקדמיים וגברים לא אקדמיים. אוקיי, אז אתם רואים את שני הקווים הכחולים למעלה, אלה שיעורי התעסוקה לפי גילאים של גברים לא חרדים, אקדמיים ולא אקדמיים, והקווים האדומים למטה זה שיעורי התעסוקה של גברים חרדים, אקדמיים ולא אקדמיים בגילאים שונים. ומה שאפשר להבחין מיד פה, אולי שני ממצאים מרכזיים. אחד, שהשיעורי התעסוקה של גברים חרדים אקדמיים הרבה יותר גבוהים משיעורי התעסוקה של גברים חרדים לא אקדמיים, וגם ששיעורי התעסוקה של גברים חרדים אקדמיים לא רק שהם יותר נמוכים משיעורי התעסוקה של גברים לא חרדים אקדמיים, אלא הם אפילו יותר נמוכים משיעורי התעסוקה של גברים לא חרדים לא אקדמיים. כלומר, גם גבר חרדי שהולך לאקדמיה והוא מסיים את התואר הראשון, לפחות, אנחנו יודעים שיש הרבה מכשולים בדרך והרבה מאוד שיעורי הנשירה הם משמעותיים, ונדרש הרבה מאוד מאמץ והרבה מאוד הכנה, אבל גם הגברים החרדים שמצליחים לסיים תואר ראשון ומעלה והם נחשבים לאקדמיים, בכל קבוצת גיל שיעורי התעסוקה שלהם עדיין נמוכים מאוד יחסית לאוכלוסייה של הגברים היהודים הלא חרדים, גם כאשר הגברים האלה הם לא אקדמיים ולא סיימו תואר ראשון. אז מהבחינה הזאת נראה כאילו שהפער לא נסגר. אני רוצה לתת פה הערת הסדרה. מה שאנחנו רואים פה זה קורלציות, כן? זה לא סיבתיות, וזה יכול להיות שיש משתנה שלישי שמשפיע על שני המשתנים כאן. זה לא מחקר רציני, אלא לא ממצאים של מחקר אמפירי רציני, אלא יותר קורלציות שאפשר להראות אותם בגרף. כאמור, מבחינת מחקר רציני אנחנו רק בתחילת הדרך, אבל לפחות לפי הממצא הראשוני הזה נראה שיש פה בעיה רצינית גם לגברים החרדים שכן מסיימים תואר ראשון ומעלה. נמשיך? פה אנחנו רואים שלגברים חרדים, בוא נעזוב שנייה את הנקודה השמאלית כי היא פחות מעניינת, זה גילאים צעירים. נסתכל על שתי הנקודות במרכז ובצד ימין, אנחנו רואים שיש שיעורים גבוהים מאוד של גברים חרדים שמעולם לא עבדו בשכר, גם בגילאי ביניים וגם בגילאים מבוגרים. זה כמובן משפיע מאוד על רמת החיים של כל משק הבית, אבל גם על יכולת ההשתכרות שלהם. זאת אומרת, גם אם גבר חרדי כזה שמעולם לא היה בשוק העבודה עד גיל 50 ייכנס לשוק העבודה או ימצא עבודה בשכר, היא כנראה תהיה ברמת מיומנות מאוד נמוכה, ללא ניסיון ובשכר מאוד נמוך, כך שיכולת ההשתכרות היא מאוד מוגבלת גם בגלל ההיסטוריה של חוסר תעסוקה מגילאים צעירים ועד עכשיו. כן. פה אנחנו רואים את אחת הבעיות המרכזיות, אני חושב שמונעת שילוב בתעסוקה ויכולת הסתכלות טובה, בעיקר אצל הגברים החרדים, וזאת ידיעת השפה האנגלית. אנחנו רואים בצד שמאל את המצב של הגברים חרדים לעומת לא חרדים, ובצד ימין את הנשים החרדיות לעומת נשים לא חרדיות. יש הבדל עצום בין הנשים החרדיות לגברים החרדים. אנחנו רואים שהנשים החרדיות, רמת האנגלית שלהם היא כמעט כמו של הנשים הלא חרדיות, ולעומת זאת המצב של הגברים החרדים הוא הרבה יותר גרוע מבחינת ידיעת השפה האנגלית. לא רק שהוא הרבה יותר גרוע מהגברים הלא חרדים, אבל מה שאולי קצת מאכזב וקצת מעלה חשש לגבי העתיד, זה שהמצב של הגברים החרדים הצעירים הרבה יותר גרוע מאשר המצב של הגברים החרדים המבוגרים. זאת אומרת, לא רק שהתהליך הזה לא משתפר עם הזמן, נראה שהוא מקצין, וככל שהדור החרדי צעיר יותר כך יודע פחות אנגלית,
בניגוד למגמה של הגלובליזציה ושל ההשתלבות ושל ההבנה של הצורך בידיעת השפה האנגלית על מנת להשתלב בשוק העבודה המודרני, נראה שהגברים החרדים יודעים פחות ופחות אנגלית ככל שהגיל שלהם נמוך יותר. טוב, אני אעבור על השקף הבא. פה אנחנו רואים את השכר הממוצע של גברים חרדים, אקדמאים ולא אקדמאים, אלה שכבר מועסקים. כלומר, יש פה בעצם שני שלבים. שלב ראשון זה שיעורי התעסוקה, גם של הגברים החרדים שהם אקדמאים, שיעורי התעסוקה הם לא מאוד גבוהים. אבל אם כבר מישהו מועסק, אז בואו נראה מה השכר הממוצע שלהם. אנחנו רואים שהשכר הממוצע של גברים חרדים שהם אקדמאים הוא כמובן יותר גבוה מאשר גברים חרדים לא אקדמאים, אבל הוא הרבה יותר נמוך עדיין מהשכר הממוצע של גברים לא חרדים אקדמאים. לפחות מבחינת הקורלציה נראה שיש פה פער מאוד מאוד גדול, לא רק בין החרדים שלא הלכו לאוניברסיטה ללא חרדים שלא הלכו, אלא גם בין חרדים שסיימו תואר ראשון למרות כל המכשולים שציינתי קודם, השכר שלהם עדיין הרבה יותר, יכולת ההשתכרות היא הרבה יותר נמוכה. חלק מזה נובע מהמקצועות שבדרך כלל בוחרים לתחומי הלימודים ותחומי העבודה אחר כך, אבל יכול להיות שיש עוד סיבות נוספות, יכול להיות גם שעות עבודה, יכול להיות גם דברים אחרים. זה נושא עדיין למחקר רציני, מדוע השכר הממוצע של גברים חרדים אקדמיים עדיין הרבה יותר נמוכים מאשר של שאר האוכלוסייה. פה אני עובר קצת לעתיד או לתחזיות, לשילוב של תחזיות דמוגרפיות ותחזיות כלכליות. אז מה שאני מראה לכם בתרשים הזה זה לא תחזית שלנו, זה תחזית של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. היא פרסמה לפני כמה שנים תחזית ל-2065, זאת אומרת כל השנים באמצע, אבל הגבול או קצה התחזית זה 2065. אנחנו רואים שמבחינת גודל האוכלוסייה או משקל האוכלוסייה ב-2065 יהיה מהפך רציני, כאשר שיעור הערבים יישאר בדיוק כמו שהוא היום, 21%, אבל יהיה מהפך בין האוכלוסייה היהודית החרדית לאוכלוסייה היהודית הלא חרדית, כאשר האוכלוסייה החרדית תגדל בערך מ-10% ל-30%. Okay, אז מדובר על פי 3 מאשר המצב ב-2015, כל זה קורה תוך 45 שנה או 50 שנה. חלק גדול מהתחזית הזאת הוא כבר קיים, זאת אומרת הרבה מאוד מהאנשים שיהיו ב-2065 הם כבר איתנו היום. אז מהבחינה הזאת, אם לא תהיה תנועה ענקית של חזרה בתשובה או חזרה בשאלה, כנראה שהתחזית הזאת די מדויקת. היא תהיה לא מדויקת, שיעורי התמותה הם בדרך כלל די יציבים, ושיעורי הילודה העתידים משפיעים קצת. זאת אומרת, רוב האנשים האלה כבר חיים איתנו היום, אלא אם כן תהיה חזרה בשאלה מסיבית, החרדים יהוו 30% מהאוכלוסייה הישראלית ב-2065. מה שכן עשינו קצת סימולציות. הסימולציות הן מאוד, הייתי אומר, מאוד מכניות, מאוד לא מתוחכמות. סימולציה אחת שואלת, מה היה המצב היום, מה היה יכול להיות המצב היום, אילו החרדים והערבים היו מתנהגים בשוק העבודה כמו כל יתר האוכלוסייה. זאת אומרת, אם גם שיעורי התעסוקה וגם השכר, במקרה הזה זה גם הערבים וגם החרדים, יש לנו גם בנפרד, אבל לא כאן. ואנחנו רואים שרמת התוצר לנפש, רמת ההכנסה לנפש בישראל הייתה יכולה להיות 17% יותר, אילו שיעורי התעסוקה והשכר של ערבים וחרדים היה כמו של אשר. ומה שיותר מעניין זה הסימולציה, מה יקרה בעתיד אם שיעורי התעסוקה והשכר של החרדים והערבים יישארו כמו שהם היום, והדבר היחיד שישתנה זה הדמוגרפיה שראינו קודם לכן מבחינת התחזיות של הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה. כלומר, אם התחזיות האלה יתממשו, אבל לא יהיה שינוי התנהגות, לא בקרב הערבים ולא בקרב החרדים, בכמה זה יקטין את התוצר בעתיד, רק בגלל הדמוגרפיה, שבעצם זה מין רוח נגדית שפועלת להקטנת התוצר לנפש, כי הקבוצות של האוכלוסייה שהם ערבים וחרדים הן בעלות הכנסה יותר נמוכה, גם שיעורי תעסוקה וגם שכר נמוך יותר. אנחנו רואים שזה יוריד את התוצר לנפש או את ההכנסה לנפש או את רמת החיים החומרית בערך ב-15%. עכשיו כמובן אפשר להגיד זה תרחיש בעצם קיצוני, כי תהיה התכנסות, אם לא מלאה לפחות תהיה התכנסות חלקית, בטח בתעסוקה ואולי גם בשכר, ולכן אולי ה-15% האלה זה איזה חלום בלהות שלא יתממש ולא הגיוני, כי זה תרחיש קיצוני שאין התכנסות בשיעורי התעסוקה וברמת השכר. אבל זה לא מדויק, זה לא התרחיש הקיצוני, כי התרחיש הקיצוני הוא הרבה יותר גרוע מזה. התרחיש הקיצוני הוא שלא רק לא תהיה התכנסות אלא תהיה התבדרות.
כי יכול מאוד להיות שחלק מהאוכלוסייה החזקה, מהסיבונים העליונים, שיש להם יכולת הסתכרות גבוהה מאוד, והם גם בעלי הנהיידות הגבוהה ביותר, ברגע ששינוי כזה יתרחש, ואז כתוצאה מכך שיעורי המס יעלו, ויהיה שוויון יגדל, ורמת התוצר לנפש בישראל תתרחק מרמת התוצר לנפש במדינות המתקדמות, שחלק מהאוכלוסייה הזאת משווה את עצמה אליהן, אז יכול להיות שחלק מהסירון העליון הזה כבר לא יהיה איתנו. אז מהבחינה הזאת יכול להיות גם מצב של התבדרות, של תהליך שמאיץ את עצמו מבחינת ירידה בתוצר לנפש הממוצע, עלייה בשיעורי המיסים, כתוצאה מכך עוד ירידה מארץ, עוד ירידה ברמת התוצר וכו'. ויכול להיות תהליך של התבדרות, לכן התרחיש הזה הוא לא תרחיש קיצוני, יכול להיות שהוא אפילו לא תרחיש פסימי.